בוקר טוב. אני כמעט שנתיים מתכנן לנצל לרעה את הבמה כדי להביע מחאה שאין לה שום קשר לנושא הכנס שלנו היום, והמחאה תהיה מאוד מאוד קצרה והיא לא נוגעת לראש הממשלה שלנו, ליועץ המשפטי או לדברים החשובים באמת, אלא לטווח הארוך. אז אם בית הספר הזה מלמד לימודי סביבה, הבניין שבנו לו הוא כנראה השיעור הטוב ביותר איך לא מתנסים על הסביבה, ואני מביע צער גדול על בניינו של הבניין הזה, על המצוק ההיסטורי, אבל מה זה יעזור? טוב, החלטת החלוקה, הכרזת העצמאות, הם מילים. מילים לא מקימות מדינות. כוח ואינטרסים מקימים מדינות, נחישות, שימוש נכון בכוח ואינטרסים, הנעת אנשים בעין, כל אלה מקימים מדינות, מילים כשלעצמם לא מקימות מדינות, אבל אני חיי כמשפטן וככל שיש לי חלק היסטורי במשפט עוסק במילים, אז אני אדבר על מילים. שאלה, האם החלטת החלוקה הניעה תהליך בלתי הפיך שסופו ההכרחי, בעצם חזרה על אותה השאלה, בלתי הפיך שסופו ההכרחי מדינה יהודית עצמאית, והאם במובן זה היא הכרזת עצמאות? נתחיל מהצבע, יהודים רקדו ברחובות, ערבים לא, בכ"ט בנובמבר, בניגוד לכל מיני אגדות חזותיות מערבבות עובדות, לא רקדו ברחובות בהייה, תשח, היה עצוב רע ומסוכן, ולא כולם ידעו בהייה תשח, אבל בכ"ט בנובמבר רקדו ברחובות. אז במובן הזה, בתפיסה הקהילתית שלנו, החלטת כ"ט בנובמבר הייתה במובן מסוים מחזת עצמאות, אבל אם היא הניעה תהליך בלתי הפיך, האם היה הכרח לאחר ש עצרת האום בהחלטתה, עצרת הכללית, החלטה 181, החליטה מה שהחליטה, האם בהכרח הייתה קמה מדינה? אז התשובה היא, כמובן, אפילו אם ניתן היה לדבר במחקר היסטורי רציני על קשרים סיבתיים ועל מציאויות חילופיות, ודאי התשובה היא כמובן שלא, הרבה יכול היה לקרות אחר כ"ט בנובמבר, שבסופו לא הייתה קמה מדינה יהודית, אז כמובן שלא. אבל האם החלטת החלוקה הייתה גורם אחד, חשוב, אבל גורם מניע חשוב, באותו התהליך שמביא בסופו של דבר חודשים לאחר מכן להקמתה של המדינה, ואולי עוד יותר חשוב, ביצועה בחודשים שלאחר מכן. אז האם החלטת החלוקה של האום, החלטת העצרת 181, אני אקרא אותה פעם כך ופעם כך, ולפעמים כ"ט בנובמבר, אז האם זה היה מניע חשוב? התשובה היא בוודאי שכן. ועד כאן זאת התמונה ההיסטורית הגדולה, יותר קטנה, גדולה אבל יותר קטנה מהתמונה שהציג פרופסור אבינרי, אבל אם זאת התמונה ההיסטורית הגדולה, אז קשה להגיד עליה או בתוכה עוד משהו מעניין, אז אני רק אחזור. האם זה היה הכרחי? לא. האם זה היה חשוב? התשובה היא כן, ואין לי שום דבר מעניין נוסף להגיד על התמונה הזאת. ולכן אני אסתכן בגנאי שרמזתי לו, זה גנאי שמור תמיד למשפטנים כשהם יוצאים מהחממה המשפטית והולכים אל אנשים נורמליים. הגנאי שתמור תמיד למשפטנים, שיש לנו אובססיה במילים, שאנחנו מתעסקים בטקסטים ולא באמת העובדתית. ולכן אני בכל זאת ארד לכמה פרטים פורמליים יותר. אז הנה אחד בסוגה הפורמלית. האם עצמאותה של מדינת ישראל, אם עצמאותה של מדינת ישראל הייתה נגזרת פורמלית, אם עילת התוקף לעצמאותה של מדינת ישראל הייתה נגזרת פורמלית מהחלטת החלוקה, כ"ט בנובמבר, אז מדינת ישראל, אם זה היה שמה, הייתה מאבדת את עצמאותה ב שעה מסוימת, אצביע עליה לשעה הזאת, בהי אייר תשח, משום שבאותה שעה עצמה עמדו מוסדות האום
בלייק סקסס בניו יורק, בארצות הברית, בעיצומו של תהליך, בעיצומו, לקראת סופו, של תהליך הביטול הפורמלי של החלטת החלוקה. והתהליך הזה, הרגעים האלה, היו בתמיכת, התהליך היה בתמיכת, לפחות אגף אחד בממשל האמריקני, הדיפלומטים האמריקנים, הם עצמם תמכו בביטול החלטת החלוקה, החלטת כ"ט בנובמבר, והמרתה בתוכנית אחרת, שמה ידוע, היא תוכנית הנאמנות, שספק אם הייתה מביאה להקמתה של מדינת ישראל, לפחות לא בתנאים האלה, לא בזמן הזה, לא אולי בטריטוריה הזאת. אז האום עמד קרוב מאוד לחיסול פורמלי, להמתה פורמלית של החלטת כ"ט בנובמבר, ואילו בשל איזושהי קוניונקטורה פוליטית, אבא הלל סילבר, זה לא רחוב ברמת גן, מנהיג ציוני אמריקאי חשוב, אילו אבא הלל סילבר לא היה קם במהלכה של הישיבה המכרעת באום, בבוקר של ניו יורק, שהוא כבר אחר הצהריים, לאחר השעה 4, אגב לא 4, אלא 4:10, כשבן גוריון התחיל לקרוא את ההכרזה, לקח 20 דקות, אבא הלל סילבר דקות לאחר מכן עומד בוועדה המכרעת, עדיין לא העצרת, אבל זה היה מגיע משם אל העצרת, בוועדה המכרעת שדנה בביטול פורמלי סופי של החלטת החלוקה, הוא עומד ולנוכח עיניהם הנדהמות, בעיקר של הנציגים האמריקאים, שאדונם מרשל שלח אותם, כדי לתכנן, לעצב את עתידו של האזור העצוב הזה שלנו, ובתמיכת ארצות הברית בתוכנית הנאמנות. אבא הלל סילבר קם, והדהים את כל הבאים. בהודעה על הכרזה חד צדדית של המדינה, שהוא כבר ידע רגעים לאחר מכן, ששמה מדינת ישראל, הוא גם היה מצויד בדרך מעניינת של עצמה, לא פשוט, לא היה אז אמצעי תקשורת דיגיטליים, וגם בטלפון אי אפשר היה להעביר, וגם בטלגרף, לא במהירות הזאת, היה לו נוסח של הכרזת העצמאות, והוא קרא חלקים מהכרזת העצמאות הישראלית, זאת אני קורא לה הכרזת תל אביב, הוא קרא חלקים בעיני הבאים, והם כמובן אנשים פרקטיים, הם הבינו שהעניין גמור, לפחות שכל תוכנית אחרת לפחות תצטרך להידחות, אבל העניין שעומד על הפרק גמור, אין טעם לעשות את זה או את זה, צריך להתייעץ מחדש, מתחילות התייעצויות, אין לנו חלק גדול בהתייעצויות שבאות לאחר מכן, המעשה מצידנו נעשה, הכרזנו עצמאות ועיצבנו את גורלנו, לקחנו את גורלנו בידינו. לכן במשמעות הזאת, עכשיו אני יורד למשמעות פורמלית, קודם דיברתי על תמונה גדולה שאני לא יודע להגיד עליה שום דבר מעניין, וזה כן משהו, אני חושב, מעניין להגיד על ההיבט הפורמלי. הכרזת העצמאות היא הכרזת העצמאות התל אביבית. החלטת החלוקה מאורה חשוב ומעניין, אבל לא הייתה הכרזת העצמאות, וזו תשובתי לסימן השאלה קצת פרובוקטיבי ששמתי בכותרת של ההרצאה. החלטת העצרת 181, החלטת כ"ט בנובמבר, 29 בנובמבר, כל כותרת יש לה משמעות קצת פוליטית וקצת תרבותית אחרת. ההחלטה הזאת, אני מניח, ודאי שהיושבים כאן יודעים, אבל צריך לומר את זאת, ההחלטה הזאת ממילא מתה, מעשית, עד לפני מאי, אבל למעשה באפריל, תחילת אפריל, בראשון לאפריל 1948, החלטת החלוקה של האום מתה מעשית מכל בחינה אפשרית, האשמים בכך, שוב שאלה מעניינת, יש נוטים להאשים רק את הקהילה הערבית, אני חושב שהיסטוריונים, בוודאי היסטוריונים שייכים למחלקה שממונה על הכנס הזה, יודעים שלבריטניה היה חלק אולי עיקרי, לפחות בהמתה המעשית, המתה הרעיונית אולי בגלל ההתנגדות הערבית, אבל המתה המעשית היא אולי נגזרת ממהלכים מתועדים, מתוזמנים היטב, אולי לא כל כך היטב, של ממשלת בריטניה, והקהילה היהודית היא הקהילה היחידה שממשיכה לעשות פעולות פורמליות, דיפלומטיות, בצילה של החלטת החלוקה. בתחילת אפריל, משה שרת, נציגנו הדיפלומטי במוסדות האום,
לפני שהוא חוזר ארצה יותר מאוחר, שולח איזשהו מזכר לדרך איזושהי ועדה שלמעשה לא פעלה מעולם, ועדת האום לעניין ארץ ישראל, זאת השנייה הזאת של, שאחר החלטת חלוקה, שולח מסמך שבו הוא מתאר את המתרחש פוליטית בזירה הפנימית, הקמתם של מוסדות שאנחנו קינינו אותם בשמות המתאימים לנו, למשל מנהלת העם או מועצת העם, ומועצת העם לא, הוא מכנה אותם בשמות התואמים יותר למוסדות אלה, לפי תוכנית החלוקה המקורית, ועושה את עצמו, כאילו שום דבר לא קרה, כאילו מתקיים המתווה המעשי של החלטת החלוקה, והוא מדווח מה שדרשתם מאיתנו, כלומר שנקים לאחר פחות או יותר התייעצויות או אפילו בחירות דמוקרטיות, מתכוון לזה ששני המוסדות העיקריים שמהם הקימו את מועצת העם ומנהלת העם, הם בכל זאת לפחות בעבר נבחרו בבחירות די דמוקרטיות, על ידי כמובן הקהילה היהודית, כולל נגזרות שבדרך כלל לא משתתפו בפוליטיקה, למשל אגודת ישראל, אבל כמובן לא השתתפה בהם הקהילה הערבית הממוסדת, שאינה ממוסדת, במידה מסוימת, הקמתם של מועצת העם ומנהלת העם באפריל פלוס מינוס 48, ניתן היה באיזשהו אופן להציג את המהלך הזה כמימוש איזשהו פסוק במתווה המקורי של החלטה 181 של העצרת, אבל איש כמובן אינו מתייחס לזה ברצינות, בעצם נתפס כמובן מאליו, והוא שמבחינתה של הקהילה היהודית ההחלטה הזאת, או לפחות העיקר שלה, ועל זה אני אדבר עוד כמה דקות, ההחלטה הזאת תקפה, ההחלטה הזאת עומדת. אני אחזור לשאלה המקורית, ונניח שבכל זאת החלטת החלוקה הייתה באיזשהו מובן משמעותי הכרזת עצמאות של מדינת ישראל. שוב, לא בשם הזה, הכרזת עצמאותה של מדינה יהודית. אז מה? אז כמו במקרים של מדינות רבות אחרות קיקיוניות וכאלה שאחר כך התבררו כלא קיקיוניות, מהלכי עצמאות רבים, פורמליים ולא פורמליים, בתולדות האנושות ובמיוחד במאה ה-20 וכל התהפוכות שבמאבקים שבין המעצמות הגדולות, מדינות רבות שהכריזו על עצמן ברעש גדול, הכרזתן, בין אם היה לה איזושהי מידה של מקובלות בינלאומית ובין אם לא, התבררה תוך חודשים ספורים כעורבא פרח, זה נשאר איזשהו מסמך, אותם דברים קרו בבלקן, אותם דברים קרו באזורים של המדינות הספלינטר הקטנות שבין פולין, גרמניה וברית המועצות, צ'כיה יכולה הייתה להיעלם ואיש לא היה יודע, אירלנד הכריזה עצמאות כמה פעמים, אני רק חוזר עם כך למה שאמרתי מלכתחילה, מילים לא בונות עצמאות, לכן גם אילו החלטת החלוקה הייתה הכרזת עצמאות, אם הנסיבות הפוליטיות היו אחרות, נסיבות הכוח וכו', הרי שלא הייתה שום משמעות מעשית, אולי אפילו לא פורמלית, לאותה החלטה 181, ואני שוב חוזר, והיא מומתת בכל מובן אפשרי באום בלייק סקסס בסופו של התהליך. אם הנקודה הזאת אינה ברורה דייה, את המשמעות האופרטיבית, לא הדקלרטיבית, אלא האופרטיבית של הכרזת עצמאות ברגע הזה, כלומר 4+ דקות אחר הצהריים שעון תל אביב, אילו הייתה ברורה המשמעות כזה, ואילו ההנחה הייתה ש ההכרזה הזאת נעשית מתוקפה של, הכרזת העצמאות שלנו, נעשית מתוקפה של החלטה 181 של העצרת, הרי שיש להניח שהתזמון של הכרזת העצמאות שלנו היה אחר. ואני לא מדבר על F-15 שנוחתים בשבת, תכף אני אסביר את ההקשר. למה קם בן גוריון ב-4:10, זמן מה לפני כניסת השבת, ביום שישי, אייר, עוד מעט זה יהיה וויאר, גם זה קל להתבלבל, תלוי מתי יורדת השמש. מדוע, מה התזמון?
התירוץ, שאני מניח, ככה לימדו אותי, אם בכלל, אני ושכמותי תמיד היינו סקרנים מדי, אז תרצו לי, לרוב האנשים לא נמקו ולא תרצו. אבל התירוץ היה, ככל שהיה נחות תירוץ, לתזמון הזה, לשעה הזאת, כלומר, שעות לפני שהבריטים עזבו את הארץ, שעות לפני תום המנדט, מה שמעלה כמה שאלות נקדניות מהסוג שחבריי מהמשפט הבינלאומי עלולים לשאול, איזה מין החזה הזאת, לפני שהמנדטור מכוח חבר הלאומים סיים וכדומה, כל זה שאלות מעניינות. אז למה התעקשו על 16:00? אז התירוץ המקובל, אולי 1, 2 או 5 בכם יודעים אותו, התירוץ הוא קדושת השבת. נו באמת, אני מניח שאפילו החרדים שבכל החרדים, אני לא חותם על הסטמרים, אבל החרדים שבכל החרדים היו סולחים, אילו דקה אחר פקיעת המנדט הבריטי, ולא עזיבת עדיין, העזיבה עוד לוקחת עוד קצת זמן, הפקיעה הפורמלית של המנדט הבריטי בחצות הלילה שבין שישי ושבת, אילו היו קמים ועושים באיזשהו מקום טקס, אולי לא כל כך מפואר, ואולי הפילהרמונית לא הייתה מנגנת שם, ולא היו שמרשים הקלטות שעליהם שתי משפחות רבות עד עצם היום הזה, פרנסות את החברים שלי עורכי הדין, מה היה קורה? אז לא, מה היה קורה אילו בן גוריון היה קורא את המסמך, אגב לא מהמגילה שהם מוכרים לנו לתלות על הקירות ליד חדר המנהל, לא הייתה מגילה ולא היה קלף ולא היה כתב סתם, לא היה כתב תורה, זה הכל פרופגנדה, לגמרי מוצדקת בנסיבות הימים ההם. בן גוריון קרא מחתיכת נייר משוכפל שיש כמו עשרות או יותר מ-100 עותקים למעשה, ו... אם יש למישהו מכם וינסה למכור את זה במחירה פומבית, זה לא שווה הרבה, מפני שהנייר הזה, בן גוריון אפילו דאג שלא יסומן הנייר שממנו הוא קורא, יחסית להרבה מסמכים משוכפלים אחרים. התזמון במפורש ובמתועד לשעה הזאת, איננו מיועד למלחמה נגד הקדוש ברוך הוא, בעד או נגד, עניין קדושת השבת, הוא מיועד נגד מוסדות האום בלייק סקסס, כדי שאנחנו נספיק, לפני שהם מספיקים שם, להכריז על מות החלטת החלוקה, אנו נספיק להכריז על הקמתה של מדינת ישראל, הכל מתוזמר היטב, מנהיגים ידעו אז לתזמר את הדברים, היו גם אנשי מעשה, גם אנשי חזון, וגם לפעמים אנשים ישרים, והצגה הצליחה. זאת אומרת, שוב, ההצגה העיקרית, שוב אני חוזר, היא המהומה הענקית שפורטת שם בלייק סקסס, בעיקר הנציגים הדיפלומטיים של מרשל, של שר החוץ, מזכיר המדינה, נרעשים לגמרי ומנסים לקבל הסבר ממנו, מדוע הוא שולח אותם למהלך סרק שמתברר אכן מתברר כמהלך סרק. אז הנה עוד דבר, העושים במלאכה שהיו, אגב, משפטנים לא רעים, לא רק מפני שהם למדו בקושטה עשרות שנים קודם לכן, אלא מפני שאני מעיד שזה לא חוכמה גדולה להיות משפטן, אז בן גוריון וחבריו ידעו בדיוק את החשיבות הפורמלית של הדקה הזאת, והם פעלו כמו, אם תרצו, אחרון עורכי הדין, ראשון עורכי הדין, תלוי מה הערכה שלכם למשפטנים, הם פעלו כדי לסכל את מותה הפורמלי של החלטת החלוקה. ועכשיו הצד השני של זה. אבל החלטת החלוקה לא רק נחוצה לנו כדי להניח את התשתיות, לא אומר, אני מתקש שלא הכרחית, אבל הייתה בכל זאת נחוצה לנו במידה רבה, כדי להניח את התשתיות, לזכות להכרה בינלאומית מסוימת במהלכים, שבין נובמבר 47 ואפריל מאי 48, אבל ההחלטה הזאת נחוצה לנו, החלטת החלוקה, נחוץ לנו שהיא תהיה בחיים, נחוץ לנו להפיח חיים בשיחה על ביטוי מחוספס בפגר הזה, טקסט, לא, לא, אף אדם לא מת שם, זה טקסט שמת כמו הרבה טקסטים אחרים. נחוץ לנו להפיח חיים בטקסט הזה מטעמים תעמולתיים, לגמרי מוצדקים בעיניי, שואל תתראו בפוליטיקה האישית שלי, אני לגמרי ציוני ולגמרי מאמין בזכותו הטבעית הפשוטה של העם היהודי, אני עוצר כאן כרגע להגיד את זה, בכל מקרה לימדו אותי להגיד קונטקסט, והקונטקסט הערכי האישי שלי פשוט לגמרי.
אנחנו עם, היינו עם, אולי לא תמיד היינו עם, הפכנו לעם, לעם יש זכות להגדרה עצמית, ההגדרה עצמית כוללת, אם אפשר, מדינת לאום, כשהזכות הזאת מתנגשת בזכות הגדרה עצמית של עם אחר, מנסים להסתדר ובינתיים עוד לא הצלחנו, לכן יש זכות לעם היהודי, וזאת הפסקה העשירית החשובה מכולן בעיניי בהכרזת העצמאות, זוהי זכותו הטבעית של העם היהודי, אני קצת משנה שתהיה לו מדינת לאום וזה פשוט בעיניי, וזו לפחות דעתי האישית. אז שלא יהיה ספק, בהקשר הזה אני לא קורא איזה קריאת בלע נגד דברי, אני לא אומר דברי גידוף ובלע נגד זכותו של העם היהודי וכדומה, אלא אני מעלה ספקות לגבי המשמעות, שוב, הפורמלית של השימוש בהחלטת כ"ט בנובמבר בהכרזת עצמאות, הוא מתעקש שהשימוש הוא בעיקרו תעמולתי, הוא עיקרו פנימי תעמולתי, כי העולם יודע שהחלטת החלוקה אינה קיימת עוד. אצלנו לא כל כך יודעים, בין היתר משום שאנחנו א' מודאגים וב' די מאושרים מהמהלך, ואולי גם מפני שיש משטר שמתווה בצורה די מדויקת, מעצב בצורה די מדויקת את התפיסה, את ההכרה שלנו. אז שתי שאלות ובהם אני מסיים. האם אנו מימשנו את החלטת החלוקה, את כ"ט בנובמבר, 29 בנובמבר, החלטה 181 של העצרת הכללית של האום? התשובה החד משמעית מבחינתי כמשפטן היא לא, לא ועוד פעם לא, משום היבט אפשרי. קודם כל הדבר הידוע, לא תמיד זוכרים אותו, אבל מספיק, הוא נאמר מספיק פעמים ואין לי שום חידוש בכך, דברים ידועים, נחקרו עד תום ויחקרו עוד הלאה. אם החלטת החלוקה היא החלטה של חלוקה, והחלוקה מתווה גבולות ברורים, הרי שהממשל שבדרך, הממשלה שבדרך, שעוד נקראת מנהלת העם, עוד תהיה הממשלה הזמנית, מנהלת העם מחליטה יומיים לפני קום המדינה, רק ברוב קולות ולא פה אחד, ורוב קולות מאוד קטן כנראה, יש ויכוחים גדולים מי בדיוק היה בעד, מי בדיוק היה נגד, זה אולי לא כל כך משנה, אבל מחליטה ברוב דעות לא לקבל את גבולות החלוקה. טעמים פרגמטיים ברורים והם אפילו מקובלים עליי, ושוב, אני עוד פעם, מפעם לפעם אצהיר את העמדה האישית שלי, זה מה שגם אני הייתי עושה בתנאים האלה, כשמקימים מדינה יש לעשות את האופטימום שניתן, בתנאים הגלובליים וכו', הדברים ברורים לגמרי. ובן גוריון אגב מסביר גם, בצורה מאוד יפה, אם אום, אני מנסה לחכות אותו מפעם לפעם, אם אום רוצה לבוא לכאן ולאכוף את ההחלטה שלו, הוא כבר יודע שלא, אבל אם אום רוצה לבוא לכאן ולאכוף את ההחלטה שלו, אנחנו נכבד אותו. אז נסוג מגבולותינו, אם נחרוג מקווי החלוקה, אבל בינתיים לא נראה שאום יציל אותנו. ואנחנו נעשה את מה שאנחנו יכולים בינתיים כדי לחיות. בסדר. אבל אנחנו לא מחויבים לגבולות החלוקה, אז באיזה מובנים מימשנו את החלטת החלוקה? אז מה? אז חבריי, במיוחד אלה שעוסקים במשפט החוקתי, מהצד הימני, מהצד השמאלי, מהאמצע, הצעקנים יותר, השקטים יותר, כולם מדברים על איזושהי פסקה, או בעיקר על סופה של פסקה חשובה, בהחלט, בהכרזת העצמאות, יחסים לחשיבות חוקתית גם היום, של הנפרדת, מצטטים איזשהו פסוק, בלא הבדל דת, גזע ומין. והמהדרים מוכרים לנו את הרעיון שהפסוק הזה בא מהחלטת החלוקה, מהחלטת כ"ט בנובמבר, הנה אנו מימשנו, גם כל היתר הערבים לא והבריטים לא, אנו מימשנו את החלטת החלוקה, אולי חבל שעוד לא הפכנו את זה לחוק יסוד, יגידו אחדים, אבל, לפחות את כלל השוויון, אבל אנו מימשנו, זהו שלא. אז חקירה מדויקת, נקדנית, תרחנית, משעממת של ניסוח הכרזת העצמאות, מראה, קודם נתחיל מהסוף, שוב, אחזור לבן גוריון, כשחבריו ברגעים האחרונים, ברגעי הניסוח האחרונים, שאגב, תוארו על ידי בן גוריון עצמו, שדאג תמיד לעצב גם כמובן את ההיסטוריה, את התדמית של מה שהתרחש, ולא רק את ההיסטוריה עצמה, לא רק את העובדות עצמן, אז בן גוריון מתאר את זה כאילו הוא כתב בלילה האחרון לבדו את הכרזת העצמאות, והגיעו לשם שני נודניקים, הרב פישמן מימון,
ציזלינג מעין חרוד, ובלבלו אחד השני את המוח, על צור ישראל, וכל היתר זה בן גוריון. לא היה, לא היה ולא נברא. בן גוריון מתווכח, ויכוחים מאוד משמעותיים עם חבריו, והם יודעים בדיוק על, על מה הם מתווכחים. ו... הדבר האחד שהם לא התווכחו עליו, היה המתווה הקונסטיטוציוני העתידי של מדינת ישראל, כלומר, לפחות לפי התפיסה המקובלת היום, לטוב או לרע, כלומר, על הפסוק החשוב הזה שמיוחס בטעות להחלטת החלוקה, שוויון כל אזרחי, בלא הבדל דת, שוויון אזרחי וחברתי מלא, בלא הבדל דת, גזע ומין, הדבר האחרון שעניין את חבורת ההנהגה הזאת מימין ומשמאל, מימין לא עד קצה הימין באותם הרגעים, אבל די ימין ודאי מרכז ושמאל ושמאל די רחוק עד הקומוניסטים, לא עניין אותם הפסוק הזה, וודאי לא עניינה אותם השאלה האם הוא תואם את מה שנדרש בהחלטת החלוקה. עכשיו הקצר, החלטת החלוקה ברורה לחלוטין, לא צריך להיות משפטן דגול כדי לראות את זאת. החלטת החלוקה אומרת, כל אחת מן המדינות, אם תהיה יהודית, תהיה מדינה יהודית, כל אחת מן המדינות חייבת לחוקק חוקה דמוקרטית, זה נחמד, אבל זה כללי מדי, וכיוון שהאנשים הפרקטיים שכתבו את החלטת החלוקה של האום, ידעו שהכללי לא מעצב שום דבר, המשגה כללית כזאת, חוקה דמוקרטית, לא תביא לשום מקום, כי אפשר לשחק עם זה איך שרוצים, אז... המעצבים, הנסחים של החלטת החלוקה, החלטה 181, כתבו פרק ארוך, ביניכם שוב ואיני משעמם מאוד, פרק חוקתי ארוך ומפורט, שהמילים בלא הבדל דת, גזע ומין הם רק חלק קטן ממנו, וקבעו בהחלטת החלוקה שאם לא תספיק אחת מן המדינות שתכריז על עצמאותה, בשיתוף האום, אבל זה נוריד, אם אחת מן המדינות שתכריז את עצמאותה לא תספיק במעמד החזתה לכונן את החוקה הדמוקרטית שהיא חייבת לכונן, הרי שהיא חייבת כתנאי לעצמאותה להכריז את הפרק החוקתי שהאום הכתיב לנו, ובו יש פרטי פרטים, למשל של החינוך הלאומי למיעוטים, כתוב שם למשל, אגב את זה די הגשמנו, אבל אני רוצה להוריד אתכם לפרטים של מה שמחקנו, ולכן תאריכו כך או אחרת את מה שהשארנו, מתוך דרישת החלטת החלוקה. שם כתוב שלקהילה היה ברור להם שכמובן בקהילה במדינה היהודית המיעוט יהיה המיעוט הערבי, אז בקהילה הערבית תהיה זכות כפול, זכות חינוך כפולה, זכות כפולה לחינוך על פי תרבותו, שפתו ואמונותיו של המיעוט הזה, המיעוט הערבי, היא כפולה במובן הזה שיוצע לקהילה הזאת גם חינוך ציבורי על חשבון הציבור, מימשנו, וגם יותר להם, אם הם אינם חפצים בחינוך הציבורי, עוד לא דיברו אז על חוק חינוך חובה והשלכותה, אם חלקים בקהילה הזאת מעוניינים בחינוך פרטי, הרי האום דרש שיובטח שהחינוך הפרטי הזה גם הוא יהיה לפי אמונת הקהילה, שפתה וכדומה. אבל זאת הדוגמה התחנית. האום דרש הרבה מאוד, למשל בנוסחה הזאת, בלא הבדל דת, גזע ומין, נדרש גם שוויון לשון. וראו את חוק הלאום שמהזמן האחרון, גם אולי דברים שקדמו לו, שוויון לשון, לא רק החירות שכן הוכנסה בסופו של דבר, שידברו הערבים איזה שפה שהם רוצים, ואז לכן לא נכניס אותם אחר כך לאוניברסיטאות, או לממשל מפני שהם לא מספיק מכירים את תרבותנו או עברית, זה נראה לי ממש מזימה, אלא היה גם באום דרש חירות שפה, וגם שוויון שפה, ואת זה לא כתבנו. עכשיו כמעט לקראת הסוף, וכדי להראות לכם כמה מעט חשבו הג'נטלמנים שניסחו את החלטה, לצערי רק אישה אחת, גולדה מהנסחים, כמה מעט עניין את החבורה הזאת, ההיבט החוקתי שהאום דרש, אז, וזה העניין הכמעט אחרון, אז הנוסחה בטיוטה מינוס אחד, זו שהייתה על שולחנו של דוד בן גוריון, בשעה 19:00 בערך יום שישי, יום חמישי שלפני ההכרזה, הנוסחה הזאת הייתה בלא הבדל דת וגזע.
את זה כתב מי שכולנו מאוד מעריכים את זכרו, וזהו משה שרת. שוויון זכויות אזרחי וחברתי מלא, בלא הבדל דת וגזע. ואיפה המין? אז אני עוד, חלק מכם גם אולי עוד שמע, אם הייתם בירושלים, את האגדות כאילו, פולה, התבוננה מעבר לכתף של בן גוריון, ואמרה, ומה עם אנשים? או אולי גולדה, מי יודע איפה הוא היה, לא חשוב, נעזוב את זה. אז אולי זה גולדה, או זה זכרה של גולדה, שהוא מאוד אהב. אז אולי בגלל זה. ומה היה קורה אם לא? מה היה קורה אם בן גוריון היה עסוק? מה היה קורה אם ההפצצות היו מתחילות כבר ביום חמישי בלילה, ולא היה זמן לבן גוריון להוסיף את ומין? אז עמיתיי נורא חוגגים את ה... אם יש מחויבות מגדרית, קונסטיטוציונית, עשינו אותה בחוק שוויון זכויות האישה ב-1951. לקראת הסוף, בן גוריון אומר לחבריו, אחדים, אלה לפחות ברגע האחרון שהגיעו מהמפלגה, הוא לא מרשה להם לקרוא את רוויזיוניסטית, אבל זה בדרך, והקומוניסטים שדורשים זכויות אזרח מלאות ורבות מהן, כהגדרתן להחלטת החלוקה, בן גוריון אומר דברים מפורשים ומתועדים, הניחו לזה את החוקה, אולי נעשה, וכשנעשה נריב עם זה, עכשיו צריך להקים מדינה, אנחנו צריכים לכתוב משהו בשביל הגויים, שיראה כאילו אנחנו מקבלים את החלטת החלוקה. דת וזק במין, בית שבסיה, זהו העניין וזה נגמר בזה, וזה איננו מימוש של החלטת החלוקה. ממש מילה אחרונה, אז אומרים לי שהחשוב הוא פסוק בהכרזת העצמאות, שבו בכל זאת אני אקרא את זה, פסוק אחד, זה לא ייקח יותר מדקה. הכרה זו של האומות המאוחדות, החלטת החלוקה, בזכות העם היהודי להקים את מדינתו, אינה ניתנת להפקעה. שאלה, האם החלטת החלוקה מדברת על זכותו של עם כלשהו להקים מדינה, זו את השאלה מדינת לאום, כי אם כן, אז ודאי שכן, כי זאת יהודית וזאת ערבית ואלה שמות של לאומים. אז נכון, בוודאי, בוודאי אם שמעתם את הקונטקסט המלא והארוך של פרופסור אבינרי, בוודאי שכולם הבינו שמדובר בהקמתה של לפחות, של מדינת לאום לפחות אחת בארץ ישראל. ודאי שזה הקונטקסט. אבל בכל זאת, פורמליסט, עקשן, משפטן כמוני, מבקש לשאול את השאלה הבאה, האם תבדקו את החלטת החלוקה, האם תמצאו שם את המילה עם, יהודי או ערבי, ואם ערבי, אז גם הקהילה הפלסטינאית היום בבעיה, כי אם זה של העם הערבי, אולי היא גם של סדאם חוסיין, אולי שכם היא גם של סדאם חוסיין, נניח לזה. החלטת החלוקה היא... על פניה, ובוודאי שקוראים את המבוא שלה ודברי ההסבר שלה, היא פתרון פרגמטי לבעיה שמאיימת על שלום העולם, בעיה קשה, מובנת לכולם, עם רגישויות קשות מאוד לאחר השואה היהודית, כולם מבינים את זה, אבל זאת החלטה פרגמטית, היא לא מדברת על העם היהודי ולא על העם הערבי, ולא על זכותו של איזשהו עם למדינה כלשהי, חציה או כולה, היא מדברת על יהודים וערבים, ולעניין זה גם חרדים בבני ברק או במאה שערים, שבכלל אינם רואים עצמם חלק מעמיות יהודית, אלא ישות אתנית או דתית יהודית, גם הם בזה, הם יהודים והם ערבים, ובכלל, אם בכלל יש ביטוי למשהו אחר, שאולי נדבר עליו יותר מאוחר, אחרים ידברו, והוא פלסטיין או פלסטינאי, זה בסך הכל הביטוי במילה פלסטיין או פלסטיניאן, הוא צורה לדבר על אזרחותם או תושבותם של האנשים שיחיו בעתיד באזור הגיאוגרפי שעוצב כמנדט הבריטי על פלסטינה. אז שם ורק שם מופיע ביטוי פלסטיין או פלסטיניאן, חזור, אין הכרה בזכותו של העם היהודי. יש הכרה כזאת בהכרזת בלפור, אני חוזר על דעתי שאנחנו לא זקוקים להכרה כזאת, כי אנו עם ולכל עם יש זכות למדינת לאום, רק צריך להשתדל אם יש זכות נוגדת, לנהל את הזכות הזאת באופן הוגן ככל הניתן, בשביל זה ככן צריך פרטנרים, אבל החלטת החלוקה איננה הכרזת העצמאות של מדינת ישראל. תודה.